כי לכל השאלות יש שורש, ובשורש כל השאלות היש והם מתאחדים, שזהו דבר שנמנע מצד תפיסת השכל האנושי. ועל ידי זה שאדם מתבונן על האמת ורואה שבאמת היש והאין הם אחד, על ידי זה אדם מקבל שכל חדש ומבין שזו בעצם גם התשובה לכל, של כל השאלות. כי כאשר הכל אחד, אין שום שאלה כלל. ועל ידי השאלה, על ידי זה האדם מקבל שכל חדש שהכל אחד ואין שום שאלה כלל. יפה, בוא נעצור פה. בוא נעצור. עכשיו תסתכלי, יש פה שני דברים. דבר ראשון, בוא נלך בפשוטו. בפשוטו מה כתוב פה? אתה שואל איך? תבדוק האם זה ככה, תגלה שזה ככה, ואז על ידי שאתה בטוח שזה ככה, בן אדם אומר, איך יכול להיות שמי השנייה הנה לזה הפכים? תבדוק האם זה ככה או לא ככה. אם תהיה בטוח שהיש מחובר לאן, או שמהאן נוצר יש, אם תהיה בטוח בזה... רגע, על איזה אין אתה מדבר? אם אני אומר הפך, הכוונה היא שזה בהפכים אנחנו. לא בהרוויה. תסתכלו. מה הייתה השאלה? בן אדם אומר, איך יכול להיות שמיש, שמאין נהיה יש, איך זה יכול להיות? זו השאלה הבסיסית. איך יכול להיות שמאין נהיה יש? אבל זה הפוך. איך מאין נהיה יש? הפוך. אוקיי? מאין לא נוצר יש. זה ההוויה שלו. ההוויה, זהו. איך יכול להיות שההוויה של היש היא אין? איך יכול להיות שההוויה... של יש היא אין, תשובה, תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק ותגלה שזה ככה, שבאמת יש יש, שבאמת יש אין, שני מחוברים, מחוברים, בוא נסתפק עם מחוברים. על זה שאתה שואל שאלות בראש, מה האמת? אולי רק, האם בטוח, אתה שואל, מה ההוויה? איך אתה באמת להיות בטוח ממש, אני יכולה להניח הנחות, זה יכול להיות ככה, זה לא יכול להיות ככה, זה... למה לא? למה שאלתי בטוחה בזה? כי הכל בגלל השכל. למה שאלתי בטוחה בזה? מה השאלה שלך? איך אני בטוחה בזה? כן, יכולה להניח הרבה הנחות. זאת הפסקה הבאה, ראיתם אלה. ומי אמר? בוא תקרא פסקה. עכשיו ישאל השואל. ועכשיו ישאל השואל, ומי אומר שכל אחד? ואולי השכל שלנו לא צודק כלל בכל מה שכתבנו להם, והתשובה לזה היא מאוד... נכון, זה מה ששאלת. טוב, הייתי בטור. והתשובה לזה היא מאוד פשוטה, כי יש שני כוחות. והם השכל והיעדר השכל. ובשכל האנושי ניתן להבין שהכל אחד כנל, אבל יש גם את הכוח של היעדר השכל, שבו לא ניתן להבין שום דבר כלל, כי בלי שכל, כיצד ניתן להגדיר ולהבין משהו? וכאשר האדם מתחבר לקצה של השכל שלו, אז הוא רואה את האחדות של המציאות ושהכל אחד ממש, ואז גם התודעה של האדם נעלמת לגמרי. כי אין שום הפרדה כלל וכולם. אבל גם אם האדם יתחבר לצד של האין שכל של עצמו, גם אז הוא לא יוכל להיחס בשום צורה, בשום הגדרה כלל, וגם אז הוא יחווה את האחדות של המציאות. משיך. והשכל של האדם בקצה שלו, הוא נמצא באחדות עם האין והיעדר שכל של האדם. כי השכל מבדיל בין ההפכים ומגדיר הגדרות. ובקצה של השכל אין שום הגדרה כלל, והשכל והאין שכל מתאחדים לישות אחת, שהיא הוודאות המוחלטת, שבה גם מצד השכל וגם מצד האין שכל אין שום נפרדות כלל, אלא הכל אחדות אחת. שנייה, עכשיו שנייה. מה זה אומר? זה אומר כזה דבר, שים לב, יש בתוכך שכל, יש בתוכך אין שכל. כשאתה משתמש באין שכל, אין שאלה. אין שאלה, אין תשובה, אין לך נפרדות. אם אתה משתמש באין שכל בכלל, אין הבדל אם יש להם. מרוכז. סתם. אוקיי, עכשיו. לא, הקשבתי. בסדר, אתה כזה במבט דרוך. עכשיו, אם אתה משתמש... לא, בדיוק הקשבתי על זה כרגע. אם אתה משתמש באין שכל שלך, אז אתה אוטומטית כבר באחד. כאילו, אם אתה מתחבר לאין שכל, כאילו, אין לך חוויית אני... מה זה אין שכל? זה שאתה לא יודעת? לא, תנסה לא להפעיל את השכל. נגמר, זהו, בשנייה זה נגמר. המשחק נגמר בשנייה. עכשיו... נכון, זהו, אין, זהו. עכשיו לא להפעיל את השכל. תקשיב. עכשיו, הרעיון הוא שאם אתה מפעיל את השכל, אתה מגיע לחוויה של לא מפעיל את השכל. אם אתה מפעיל את השכל עד הסוף, בפועל, יש אצלך הבדל בין לא להפעיל את השכל לבין להפעיל, נכון? זה מה שכתוב. יש הבדל בין
לא להפעיל. להפעיל, יש הבדל בין השכל לבין היעדר שכל. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, עכשיו אם אתה לא משתמש בשכל עד הסוף, אתה, מי אמר, שאלות. אבל אם אתה משתמש בשכל עד הסוף, אז בסוף אתה מגיע, בסוף אתה בחוויה שלא משתמש בשכל. אין שאלה. תחשוב שאתה לא משתמש בשכל. אין שאלה. אין שאלה, בסדר? אולי יש שאלה, יכול להיות שיש. אולי. יש, אין, אין הבדל כבר. אין שכל, נכון? יפה. אבל אם אתה תשתמש בשכל עד הסוף, זה יעביר אותך לחוויה של אין שכל. זה לא יצליח הבדל, לא יצליח הבדל בין אין שכל, אין שכל, אבל זה בתנאי שתשתמש בשכל עד לקצה. עכשיו בואי נחזור אלייך. עכשיו תסתכלי. יש פה שתי פרספקטיבות. פרספקטיבה ראשונה, בן אדם שואל איך זה שההוויה של היש היא אין, איך זה יכול להיות? הרי זה הפכים, תשובה. ולא יכול להיות שמהיפוכו דבר להיפוכו, לא יכול להיות שדבר והיפוכו יעבר אחד את השני, מחובר, תשובה. תשאל את עצמך, האם זה ככה? תבדוק בשכל, אם אתה בודק בעין שכל, אחד משום שאלה, מה זה, איך זה יכול להיות? אין שכל. אם אתה בודק בשכל, אתה מגלה שזה ככה. ואז, כאשר אתה בטוח בשכל ב-100% שהיש, ההוויה שלו הוא האין, כאשר אתה בטוח 100% שיש יש, יש אין, ואחד מהווה את השני, מהווה מחובר, אם אתה בטוח בזה ב-100% בשכל, זה בעצם גורם לכך, מה זה גורם אוטומטית, שאתה מבין שזה שאתה בטוח שמדבר לא יכול להיות היפוכו, זה רק פרספקטיבה. תשובה, אתה שאלת איך, נכון? למה שאלת איך? כי אתה בטוח שלא יכול להיות שמדבר יהיה היפוכו. אבל אם תהיה בטוח שדבר והיפוכו זה אחד, מחוברים, אוקיי, שמדבר נהיה היפוכו, אם תהיה בטוח בזה, אז בעצם אתה תהיה בטוח בכך שזה שאתה לא מבין, זה רק פרספקטיבה אישית שלך. אם אתה בטוח במוחלט, באין שכל, זה אחד. אבל גם ביש שכל, אתה רואה שהמהות שיש ואין זה אחד. גם בשכל. אם אתה בטוח ב-100% שדבר מפוחו נוצר דבר מפוחו, אז זה בעצם גרם לכך שזה משנה את חוויית הנפרדות שלך, כי אתה היית בטוח שלא יכול להיות שמש יהיה אין. היית בטוח שזה שני הפכים. אבל אתה לא בדקת את זה עד הסוף. עכשיו שבדקת עד הסוף בשכל שלך, אז אתה מבין שאין הבדל ביניהם. זה בעצם גורם לכך שבמקום לשאול איך זה יכול להיות, אתה שואל איך זה שאני לא מבין. השאלה היא לא איך זה יכול להיות, לא איך זה קרה, אלא איך לא הבנת. הרי זה כל הזמן היה ככה. נכון? זאת אומרת, כי הבן אדם בטוח, הבן אדם בטוח שזה שהוא לא מבין שיש ושמאין יהיה יש, זה לא יכול להיות. בטוח. מה זאת אומרת? אני בטוח שזה הפכים לא יכול להיות. שזה יהפוך דבר לדבר, לא יכול להיות. לא יכול להיות שזה גם כלום וגם משהו, לא יכול להיות. אבל אם אתה תהיה, אז מה אני אומר? תחקור בשכל ותגנה שזה ככה. ואז אתה תבין שזה שאתה לא מבין שזה אחד, זה מגבלה שלך. אז זה מבין, אני אגיד, רגע, מי אמר שזה מגבלה שלי? אולי זה לא מגבלה שלי, אולי באמת זה לא יכול להיות, ואולי שזה הסבר אחר, באיזה אין שכל כלשהו, אבל באין שכל כלשהו אתה גם מגיע, אתה גם נמצא בהבנה שזה אחד. אם תפעיל את השכל שלך עד הסוף, תגיע למסקנה שאין הבדל בין השניהם. ושכל מה שאתה בטוח שיש הבדל זה טעות. ואם לא תשתמש בשכל, גם תגיע לאותה מסקנה. וזה נקרא ודאות מוחלטת. מה זה אומר ודאות מוחלטת? דבר שאתה לא יכול לברוח ממנו. שאם אתה משתמש בשכל, זה נועל אותך מכל הצדדים, הבנה שזה אחד. ואם אתה לא משתמש בשכל, אתה גם באותו הבנה. זהו, אתה לא יכול לברוח מזה. רגע, שנייה, עכשיו בוא נסיים, עכשיו מה כתוב פה, עכשיו, ובנוסף לזה, רגע, ועוד דבר פה, וכתוב פה שזה גם כן התשובה לכל השאלות, כי יש לבן אדם מלא שאלות בחיים, וכל השאלות, אם אתה חוקר מה מהות השאלה, מה מהות השאלה, מה מהות השאלה, למה יש שאלה, למה יש שאלה, אתה בסוף מגיע לשאלה הראשונה הכי קשה בעולם, איך זה שההוויה של הכל היא כלום, אם תיקח את כל השאלות, תפרק אותן, אתה תגיע לשאלה הראשונה שהיא, איך יכול להיות שכל מה שישנו הוא איננו, בו זמנית, באותו מקום, באותו זמן, איך זה יכול להיות? ואם תבין שזה יכול להיות,
אז מה השאלה? אם את השאלה הכי חזקה, הבנת שזה לא שאלה, הנה עובדה שזה ככה, אז מה אתה שואל? איך יכול להיות? למה? מה השאלה? אם אני לא מבין את זה, אז אני מבין שאני מוגבל שכלית. עוד פעם, עוד פעם? אם אני לא מצליח להבין את זה. את מה אתה לא מצליח להבין? את האחים. את הכל. זה הבא. נו, תעצור. אני מבין שאני מוגבל, אני צריך שאני מוגבל. לא, אתה לא מבין, אתה לא מבין, תעצור. אתה לא מבין שהשכל שלך מוגבל בוודאות. אתה תבין את זה רק כשתהיה בטוח שההפך מהשכל שלך הוא האמת. כל הזמן שאתה לא מבין בוודאות שזה אחד, אתה אומר, מי אמר? אולי השכל שלי לא מוגבל. אתה אומר, טוב, הוא מוגבל להבין את אליעד, אבל יכול להיות שהוא עדיין חכם. אבל אם אתה בשכל שלך תהיה בטוח 100% שכל מה שאתה רואה ישנו, בו זמנית זה איננו, אם תהיה בטוח ב-100%, אז יהיה יותר חזק מהחוויה שלך שזה לא יכול להיות. ואם אתה מסוגל לחוות שיש ואין זה אחד, אז לא יכולה להיות לך שאלה בשום נושא. אז במקרה אחת פתרנו את כל השאלות. זאת אומרת, השאלה הכי חזקה, איך זה יכול להיות, היא בעצם מובילה אותך לתשובה של כל השאלות במקרה אחת. זה דבר אחד, שנייה. לך אני רוצה להגיד שבלי שום קשר, גם בזה יש רמות, כי בפרקים אחרים מוסבר לא רק שזה, כי אם תתעמקי בתוך האחד, כתוב פה אחרי שמתעמת ומתברר אצל האדם העניין הזה. זאת אומרת, כשאני כותב מתעמת ומתברר, הכוונה היא שיש פה עוד תהליך של התבוננות. אוקיי? שבו יש עומק יותר גדול, שבו אין הבדל בין ההוויה לבין הצורה. לא שזה גם יש וגם אין. לא שכל המקום הזה הוא גם כלום. לא, לא. אין הבדל בין כלום למקום. אין הבדל בין שום מקום למקום. כי ההוויה ממלאת את הכל, ופה זמנית יש צורות. כי מה הבנו פה עד עכשיו? הבנו שכן, הבנו שיש הוויה, שזה כלום, ומהכלום יש משהו. זאת אומרת, איך זה יכול להיות? הנה, זה ככה. מה זה ככה? זה כל מה שאני חושב דפוק. זה כבר שום שאלה. אבל אני אומרת לך שבעמקות היותר גדולה בספר, האחד מגיע לעומק שבו אין הבדל בין המהות לצורה. כי המהות ממלאת את הכל, זה רק כלום וזה רק משהו. בו זמנית. לא שזה גם וגם, זה רק אחד וזה רק נפרדות. אין הבדל בין נפרדות לאחדות. לא שהם מחוברים, לא שזה נהיה מזה. אין הבדל. וזה נתפס ונגמר השאלות. זה, יש פה עוד פרקים שמסבירים לזה. כן, שאלות. כן. נו, לא משנה, זה תמיד אותו תשובה בסוף. אותו שאלה, אותו תשובה. כן, התשובה זה אותו תשובה. הפרק זה סוד הצמצום יש מאין. יש מאין, כן. יש מאין ואחדות ההפכים, כן. עכשיו, הגענו לפירוט